השיירה של צה"ל הותקפה בדרך למוצב האישי שבגזרה המרכזית לא רחוק מגבול ישראל. המחבלים ערבו לשיירה מחוץ לאזור הביטחון ותקפו אותה בטילי סגר. מהירי נהרג קצין צה"ל ועוד קרוב ל-20 חיילים נפצעו. 10 מהפצועים פונו לבית החולים רמב"ם בחיפה, מצבו של אחד קשה, פצוע נוסף בינוני והיתר קל. כשעה אחר כך ב5 אחר הצהריים, בדיוק ברגע תחילת הטקס בבית הלבן, פתח חיזבאללה בירי ארטילריה וטילי קטיושה על מוצבי צה"ל וצד"ל. תוך כדי נסיעה, בקטע שהאטנו, בעיכול שראית, נפתחה לנו אש מדרום לבופור, אש תופל, תהיה סגה, מגמות, מקרחים. איפה אתה נמצא? באיזה מסעית? בזאת בעצם. בזאת. זה מהנקודת ראות של המחבלים, אני מבין. כן. כדור אש ראשון, טיל סגה. מה אתה עושה באותו זמן? בשלב הזה רצתי, פרקתי, במסעית צעקתי להרים, לברוח, לפרוק, במסעית צעקתי להרים, התקפת סגרים. רצתי קדימה, הוצאתי מפה כדי לטווח ארטילריה על מנת לשתק את הירי. איך שקראתי בערך, נפלה מגמה 82 מילימטר, מטר מימין לי. כשעוד מעט יורו את הפגז שממנו נפגעתי. נפגעתי מהמגמה הזאת. למה קשה נגד? יש לך בעיה לגלוש? אין בעיה. אז מה הבעיה? הוא רוצה לגלוש לידך, אני חושב שאתה לא צריך שיגלשו לידך. מה יגלוש לידך? הוא בא, מחבר אותו כאן לשבת החוצה והוא כבר יצליח למה. בטולין ראינו אותו במצב מפחיד. הוא היה כולו נפוח כמו איזה בלון, מחוסר הכרה. זהו, הנה, גזר הדין הגיע. איפה ההבל? לא. זאת אומרת, ידענו שהבחור יחיה, אבל מה יהיה בהמשך, איך יחיה, מה תהיה תוחלת, זה אף אחד לא יכול להגיד לנו. אתה עוד מעט באוויר. אבל אני, השלב הזה, יום שעה, לילה. רק אני מכיר את זה. נאמברנס קורה שם. שם אני רואה את החיילים האחרונים של גבעתי, שנהרגו פשוט. כואב לב, כאילו נהרג לי או משהו כזה, כן? חיילים שנהרגו עכשיו בבופור? בבופור ובמצב קרקום. כן. אז מה אתה אומר? אנחנו צריכים להישאר? לצאת כמה שאתה אומר. לא לחכות שיהרג עוד הלאה אפילו. תרים את הרגל. אוקיי, תעבור, זה הכל. טל, תוציא את הרגל ימינה קדימה. תוציא עוד, תדחף, מה אתה מסבך אותנו? תתחיל לשחרר לאט לאט. אל תמרח את האצבעות על הקיר, לא צריך. שחרר עכשיו בקצב שלך. לא עוזבים את החבל שם. יש? תומד עוד צד, ואז אתה תהיה באוויר, לא תמייך עם הראש. תעצור עכשיו, תעצור. תעביר את היד אחרי הגב. אחרי הגב, כמו גולש, כמו שגלה 2 משקלים. אתה מסתכל היום על השירות שלך בלבנון. כן.
יש לך איזשהו תסכול או אתה שלם עם מה שעשית? שלם לחלוטין. אני יודע שלפחות יצאתי לא חייב להם. אני בשירותי הצבאי גם יצאתי להם מספיק מחבלים. כן? מחבלים שיצאו לפיגועים בישראל. אף אחד לא מעריך את הבריאות שיש לו, שהוא מסוגל ללכת על הרגליים שלו, מסוגל לתפקד כמו בן אדם נורמלי, ולא להיות תלוי באחרים. הדבר הכי גרוע שיכול להיות בחיים זה להיות תלוי במישהו. קרן שמש מאוחרת, חיים זה מתנה, כמו שאמרתי לאמא שלי, ואני עדיין אומר לה, שקיבלה אותי במתנה, ועדיף מתה מעל הקרקע על כיסא גלגלים ולא מתה מתחת הקרקע, לא? קרן שמש מאוחרת, לא נזקקת